צהריים טובים לכל צופי ערוץ הספורט, ברוכים הבאים לליגה הלאומית, המחזור ה-16. כאן אנחנו כבר עם התמונה, עם שני הקפטנים, מתן אמבר, השוער של אקסל מהצד הימני, גל מאיו, הבלם והקפטן של הפועל ירושלים, שינסו לעלות היום למקום השלישי, אולי אפילו למקום השני בטבלה, עם ניצחון כאן על אקסל. גוני נאור. נקשרי, הראל שלום לידו, רוצה את הכדור, כדור טוב לברוש של הראל שלום, מצליח להעביר את הרוחב! כמעט 1-0 של הפועל ירושלים, זה לא נגמר, נקשרי! לידור נקשרי עם ה-1-0 של הפועל ירושלים! זה מגיע בדקה ה-35! שער שני העונה, לקשר בין ה-22! מגיע לכדור בתוך הרחבה, בועט שפיץ, כמו בשכונה, שם את הכדור בפינה של מתן אמבר. אקסל תתקוף כעת את השער מימין. שוב בסדר, מעבד את הכדור, זו הזדמנות של המקומים לצאת למתפרצת, כבר עם פתיחת המחצית השנייה, עם בן מיזן, שמש רוצה את הכדור, שמש מקבל אותו, שמש! 2-0 להפועל ירושלים! 22 שניות מפתיחת המחצית השנייה, בנגיעה הראשונה שלו בכדור, הוא לא סתם מלך השערים של הליגה הלאומית, עידן שמש, עם שערו התשיעי העונה, מעלה את הפועל ל-2-0, חשוב מאוד, ברגע מאוד מאוד משמעותי, בן מיזן מקבל את הכדור, מכניס אותו כמו שצריך לרחבה, עידן שמש לא צריך יותר מנגיעה אחת, שם את הכדור בפינה של מתן אמבר. ככה פותחים מחצית שנייה, ככה פותחים מחצית שנייה. הנה ניסיון עכשיו לשלישי! הפועל ירושלים מפרקת כאן את אקסל בדקה 87. גוני נאור כובש את השלישי עבור הפועל ירושלים. שער בכורה לקשר בין ה-21. ההגנה של אקסל לא מרוכזת. גוני נאור שם את הכדור ברשת, מקבל את התשואות מהחברים. תראו את ההסתננות הנהדרת הזו של גוני נאור, מקבל את הכדור כמו שצריך, ושם אותו בפינה של מתן אמבר. הפועל ירושלים 3, אקסל 0. זהו, הנה מגיע שריקת הסיום. הפועל ירושלים מנצחת 3-0 את אקסל. רושמת את ניצחונה השביעי העונה, מעפילה למקום השני בטבלה, זיו אריה ולירן חודד הנפרדים בלחיצות יד, כפי שאנחנו אוהבים לראות, אבל זיו אריה יוצא עם ידו על העליונה, עולה למקום השני בטבלה, יופי של משחק של הפועל ירושלים, בעיקר במחצית השנייה שהתעלתה על הפועל אקסל כמו שצריך.